לא יודע, לא יודע. ואני אותו דבר. יש שתי אפשרויות. או שבאמת זה אחד, או שזה לא אחד. ואז איך תחבר? זה לא אחד. למרות שאולי אני יכול לחבר על ידי שקר. אז זה אפשרות. אבל תקשיב, הנושא פשוט. אם אתה תחקור את המציאות לעומק, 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 אתה תגיע למצב שכשמישהו יגיד לך מה אתה רוצה לאכול, אתה תגיד לו כן, אני יודע שאני רוצה לאכול, ובו זמנית אתה לא תדע אם אתה רוצה או לא רוצה. אתה, רגע, אתה. זה לא נתפס. אני אסביר לך. נגיד שעכשיו אתה, נגיד, לא אוכל, יומיים. אתה מת לאכול. מישהו אומר לך, אתה רוצה לאכול? מה אתה אומר? לא. בטח. תחשוב. עכשיו, אתה יודע שאתה רוצה לאכול? אני רק מהמחשבה שאני לא יודע שאני רוצה לאכול, אני נהיה רעי. מה, זה ככה זה לא? בסדר, בסדר. עכשיו בוא נקשיב, בוא נחשוב. נגיד שלא אכלת יומיים. עכשיו מציעים חוק, אתה אוכל? בטח. אבל אתה חייב להתרכז איתי. למה אתה אוכל? אני רוצה לאכול, נכון? כן. למה אתה רוצה לאכול? אני אוהב. אז מה? עזוב. תקשיב, אני פה בן אדם שחדש בכדור הארץ. אני לא מקבל שום דבר כמובן מאליו. אתה מבחינתך אומר, אם אני רעב, אני אוכל, נכון? אני לא יודע, אני שואל שאלות של כיתה. אני שואל שאלות של גן טרום חובה. לפני טרום חובה יש עוד גן למפגרים, אני בשם על בלפני. אני שואל שאלה, למה אם אתה רעב אתה אוכל? תודה. אני שואל שאלה מאוד ספציפית. אתה רעב? עכשיו יומיים לא אכלת, אתה אוכל? כן. למה? אני רעב. אז מה? אתה חייב לאכול? אם אתה רעב, זה אומר שאתה חייב לאכול? תודה. אם אני חייב, אתה לא תוכל את הגוף שלי. ככה הרגעתי את הגוף שלי. אתה לא בוחר ללכת לאכול, זה מעצמו קורה. אם היו אומרים לך שאם אתה אוכל, הורגים לך את כל המשפחה. היית עדיין אוכל? כן. אוקיי, ואם היו אומרים לך, ואם זה היה רעל, גם היית אוכל? לא, טוב שלא. למה לא? אתה רעב. זה שאני אמור. אה, זאת אומרת שאתה לא חייב לאכול. ואם אומרים לך שאם תאכל... אם אני גם אמור טוב. ואם אומרים לך שאם אתה תאכל, אתה תחיה עוד קצת, ואז תמות ביסורים קשים. נגיד שזה דבר שאתה יכול, זה... יש לך בחירה לאכול או לא לאכול. אבל זה אם אני נמצא בזמנים של עכשיו, אז... רגע, אני שואל שאלה. אתה עכשיו רעב, יומיים לא אכלת. אתה הולך לאכול? כן. אתה רוצה ללכת לאכול או שאתה מוכרח ללכת לאכול? גם וגם. אוקיי, אתה גם רוצה ללכת לאכול? כן. תסביר לי למה אתה רוצה. תראה. אתה צריך אוכל, מה זאת אומרת? אז אתה... זה שהגוף צריך אוכל, זה מכריח אותך ללכת לאכול? אם... הבנתי. זאת אומרת, אם מישהו פוקד על ללכת לאכול, לא אף אחד. אז את אומרת, זה רק אם אתה רוצה. למה אתה רוצה? אני מחליט, בסופו של דבר. מה? אני מחליט אם אני הולך לאכול. יפה, ולמה אתה רוצה לאכול? צריך לאכול, כי אני רעב. אבל אתה יכול להגיד לא מה אני לאכול. אבל אני אמות. אז מה? אני שואל ברצינות. אז מה? אז תמות, מה הבעיה? מה זאת אומרת? מה הבעיה בזה? לא הבנתי. לא, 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 אתה ניתן לי תשובה. אם אני אמות, אז מה הטעם שבא כאילו... זה בדיוק מה שאני שואל. לא, אז תיתן לי בעצמך, אז מה? תכלס, אתה לא אכלת יומיים, יש לך אוכל. אתה הולך לאכול, למה אתה אוכל? כי הגוף צריך כנראה לא, תראה, מהצד שאתה חייב לאכול, זה לא שאלה. אני שואל מהצד שאתה רוצה לאכול. למה אתה רוצה? למה יש לך רצון לאכול? למה אתה רוצה לאכול? הוא לא יודע, יש לו רצון. לא, אני יודע. זה משהו פנימי, אבל. למה אתה רוצה כסף? אתה תענה לי למה שאני שואל. אתה רוצה לאכול אחרי יומיים שלא אכלת? כן. למה אתה רוצה לאכול? כי אני רעב. אז מה אם אתה רעב? כי אתה לא רוצה להיות רעב? אני צריך את הדתם לשחול. רגע, כי אתה רעב ואז אתה לא רוצה להיות רעב. נכון. למה אתה לא רוצה להיות רעב? כך אני יכול להמשיך לתפקד רגיל. ולמה אתה רוצה להמשיך לתפקד רגיל? לחזור לשגרת. ולמה אתה רוצה... מה? לשגרת ימי המשך. ולמה אתה רוצה לחזור לשגרת ימי המשך? לחזור לרעב שוב פעם. לא הבנתי, אבל למה אתה רוצה... בעתיד יהיה רעב עוד פעם. ולמה אתה רוצה את כל זה? כי ככה המערכת שלי אמורה לפעול, זה כמו אוטו שלך. לא, לא, אתה, מהצד שלך, אם המערכת הייתה פועלת אחרת, זה היה לך טוב באותו מידה. כן. אם לא היה לי בעל לא לאכול, אין בעל. לא, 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 אם המערכת, אם לא היה לך בעל להיות רעב, לא אכפת לך, נכון? לא אכפת לי, כן. זאת אומרת, אתה פרסונלי, מהצד הפרסונלי שלך, תתרכז איתי, כשאתה אומר אני, אתה מתכוון לאצבע? מתכוון אני שזה האצבע שלי, נכון? כן. לך, אכפת לך אם תאכל או לא? איפה אני נמצא פה בכלל, כאילו, מה שפעם שבוע הסברתי? מי שאתה חושב שאתה, עכשיו תסתכל על עצמך. לך, אתה פרסונלי, אם אלוהים אומר לך ממחר,
אנחנו עושים שבן אדם שהוא רעב, הוא לא אוכל והוא מת ברעב. זה אכפת לך? לא. לא. זאת אומרת, זה בדיוק מה שאמרתי קודם. שאתה גם מגיע למסקנה שלא אכפת לך, ואתה גם הולך לאכול. זאת האמת. לאיפה הוא הגיע למסקנה? שהוא אומר, לי לא אכפת לי אם אני אלך לאכול או לא, ואני הולך לאכול בכל זאת. נכון? זה בדיוק מה שאמרתי. לא, לא אכפת. זאת אומרת, קשה, זה בדיוק מה שאמרתי. הוא אומר, לי לא משנה. נכון, זה לא משנה אם אתה אוכל, אבל שרוף צריך, הוא צריך. אז שואלים אותך, זאת אומרת שאחרי יומיים ישאלו אותך, אתה רוצה לאכול? כן, אני רוצה לאכול, אבל בתוכך, לך זה לא משנה. נכון, זה כמו שקרה סתם בדוגמה, כמו שאני כאילו שאני אומר, כאילו שירותים, אני אומר שירותים, נכון? אני רוצה לקחת שירותים. מה זאת אומרת בתוכך זה לא משנה? נראה כאילו אם הבנתי נכון. אני לא צריך ללכת... אתה לא צריך כלום, מה אכפת? אני לא צריך כסף, לא צריך כוחות, לא צריך כלום. אבל זה כאילו, זה זאת אומרת, נכון שהגוף צריך את המזון שלו. בסדר, אבל אני לא רוצה את המזון. יפה, אבל אם אתה שם, אם אתה בהבנה הזאת תמיד, אז אתה גם יכול לזרום עם הרוצה, עם היודע, וגם בתוכך אתה לא יודע, אין לך שום סיבה, אין לך שום יתרון, שום חיסרון. אתה מתכוון שכאילו יש רצון פיזי, אבל בלא פיזית... אבל אז אני מחלק. אז אני מחלק. אני מחלק שאני, כאילו בוא נגיד, לא צריך כלום בכלל. רגע, יש לי השני שאני רוצה להגיד לבנתי. אבל בסופו של דבר אתה כן תלך לאכול, אתה יודע שזה כן תלך. מה אמרתי? אמרתי שאחרי יומיים, אם ישאלו אותך אם אתה רוצה לאכול או לא, אתה תגיד אני רוצה לאכול, ובו זמנית בתוכך, מבחינתך למות ברעב. זה מבחינתי למות ברעב, אבל תכלס באמת אני לא רוצה למות ברעב. עכשיו, אם אתה מזדהה רק עם החיצוני, אני רוצה לאכול. אבל אם אתה מסתכל פנימה, אתה קולט שלמרות שאני רוצה לאכול, לא אכפת לי אם אני אוכל או לא אוכל. אני יכול לבוא למקום הזה כאילו, זה אפשרי. הנה, עכשיו ידענו, שאלתי אותך למה אתה רוצה לאכול. זה להרגיש את זה, זה שהגענו בעבר. לא, אני מסביר לך, אם אתה על כל דבר שאתה רוצה אותו, נגיד שעכשיו אתה כואב לך הראש, נגיד, כואב לך הגוף, ממש כואב. ואתה לא רוצה את זה, נכון? אם תשאל את עצמך, באמת תשאל את עצמך, למה אני לא רוצה את זה? אבל שנייה. אז שיחב. אבל זה לא כואב לי, זה כואב לגוף. נכון, זה מביא אותך למקום שזה לא אכפת לך, של האחד. אז אני מבין את זה, איך אפשר להבין את זה? בוא נראה, בן אדם אני תופק סבורות שם. קודם כל אתה לא יכול לראות את זה. למה אתה לא יכול לראות את זה? כי זה משהו שקורה לו במו, בתוכו. דבר נוסף, זה לא אומר שהוא לא ילך לרופא. הוא יכול ללכת לרופא, יכול לקחת תרופה, אבל לא, לא אכפת לו. זה גם וגם, זה גם אחדות וגם נפרדות. אני הבנתי פה משהו, באמת זה יפה. אני הבנתי את זה, אבל זה קשה לתפוס את זה. נכון, כי זה לא הגיוני. כי זה לא הגיוני לך, שהוא גם לא רוצה וגם הוא הולך, לא הגיוני. זאת אומרת, יש איזשהו מקום שאני... למה זה לא הגיוני? תכף נסביר את זה. יש איזשהו מקום שאני לא מזוהה עם כלום. וזה כאילו... לפני כל הצורות. לפני כל הצורות, לפני כל... אני כאילו שאני לא מזוהה. אני מבין שאני לא מזוהה, אבל למרות זה אני עושה. זה לא משנה לי, כאילו, אני אעשה, זה עושה, אבל יש... אם הצלחתי להסביר את עצמי. זאת אומרת, יש משהו כאילו ש... אבל אם אתה מודע לזה... יש קיום בלי קיום כזה. כאילו, יש איזשהו חלל, מרווח ענק. שאתה יכול לתת מה שאתה רוצה פתאום. אתה לא צריך כלום. ואז, כאילו, כל פעולה, אתה רק רוצה להיות ער לזה. אתה עושה את הדברים, אני אלך לאכול, אני יכול לפעול, כן, אני יכול לפעול. אבל אם אני כאילו מגיע למבוי סתום, או קורא איזשהו משהו, אין פה השפעה על עצמי. על המקום הזה. אבל אם אתה מתבונן מספיק פנימה, ושואל את עצמך למה אני רוצה, למה אני רוצה, למה אני רוצה, אתה מגיע למקום של השווה. ואז אתה גם יכול לרצות, ואתה גם לא שווה. אתה הבנת את זה? מה הבנת? אמרנו איך אפשר גם וגם. מצד אחד אתה גם עושה את הפעולות הרגלות שלך, ומצד שני, בתוך המון בפנים, אתה רואה שאין הבדל. זאת אומרת שזה כלום. הבנתם את זה? זה הגיוני? הבנת איך להגיע לזה? להגיע לזה? שנייה, אני רוצה... אני גם לא רוצה... אוקיי, אחר כך נתמקד יותר בלהגיע לזה. בסדר? אבל בוא נתמקד קרוב במה אמרנו. בן אדם ביום יום הוא יודע שזה שולחן ופה אין שולחן. הוא יודע שזה שולחן וזה אוויר. גם מה שאתה יודע, עכשיו אתה בחוויה, אין לי בבית, מה אין לך בבית שאתה רוצה שיהיה? נגיד, צרוק? אקווריום. דוגמה, אז הוא אומר, אני יודע שאין לי אקווריום. איך אתה יודע שאין לך אקווריום? הנה, חפש איפה אקווריום. הנה, זה אקווריום. לא, זה לא אקווריום, זה ספה, זה לא אקווריום, נכון? רק אתה יודע שיש לך ספה ולא אקווריום. אבל אם אתה מפעיל, עכשיו, ואתה מזדהה רק עם זה בעיקרון, ספה, לא אקווריום. אבל אם אתה מתבונן פנימה, מה זה ספה, מה זה אקווריום? זה אותו דבר.
עכשיו, מהצד שזה אותו דבר, יש לך ספה בבית? מה זה אותו דבר? אתה לא יודע שזה אותו דבר? טוב, נניח שזה אותו דבר. נניח. אתה לא יודע שתבדוק מה זה, מה זה בסוף, תראה את המשמעויות, תגיע לכלום. מה זה ספה? בכלום, בכלום עולה. בכלום אין הבדל בין ספה לאחר. בכלום סבבה, אבל כרגע אתה רואה ספה. אז מה אמרתי? אמרתי שעכשיו יש הבדל, ואם תתבונן לעומק, מה זה ספה? הגדרות. מה זה אקווריום? הגדרות. מה הגדרות? הגדרות. אבל בסוף הגעת לאחד. אוקיי. אז אין הבדל ביניהם בכלל. אז אותו אחד. שם האלה. רק נראה לך שונה. עכשיו, אם אתה נמצא רק בחיצוני, אתה אומר, אני בבית אקווריום. אבל אם אתה נמצא בפנימי, אז אתה אומר, אני לא יודע מה יש לי בבית. אם אתה נמצא בשניהם, אז אתה גם יודע שיש לך ספה ולא אקווריום, ואתה גם לא יודע. אבל אם אתה מספיק כנה עם עצמך, אז כשאתה אומר למוכר, תביא לי, נגיד שיש לך, אתה הולך לחנות ומוכרים אקווריום וספה. ואתה אומר למוכר, תביא לי ספה, אתה יודע שאתה רוצה ספה ולא אקווריום. אבל אם אתה מספיק אדם אמיתי, אז אתה אומר, אני גם לא יודע מה זה הבדל ביניהם בכלל. לא, אבל סבבה. ואז אתה נמצא על שתי ה... איזה מוכר מסתכל עליך. לא, זה לעצמך, זה לעצמך. זה מה שחיפשתי. אתה לדוגמה. אני אתן לך דוגמה. בוא ניקח ממך דוגמה. צריך לחשוב. אתה נגיד, יש משהו שאתה אומר, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אבל בתוכך אתה מבין שזה לא משנה בכלל. משהו כזה, זה הלבשה. אוקיי, אבל בין אקווריום לספה זה שני דברים... סלם, סלם, אנחנו מגדילים, אנחנו, אתה מבין, זה הקצנה יותר, גם אין הבדל בין חי למת, אין הבדל בין יש לאין. נגיד שעכשיו מישהו בא לגנוב לך מהבית משהו, אתה אומר לו, לא, אל תיקח את זה, אל תיקח את זה, זאת אומרת, אתה יודע שזה שונה מאין, נגיד שהשולחן שונה מאין שולחן, אבל בו זמנית אתה לא באמת יודע מה ההבדל ביניהם, מה ההבדל בין שולחן לאין שולחן, אין הבדל. אז אתה גם יודע שאתה לא רוצה שהוא ייקח לך את השולחן, ואתה גם לא יודע מה ההבדל ביניהם. אז אתה נמצא בשתי החוויות. אפשר להגיד משהו? מה טוב בזה? אז מה טוב בזה? שאתה נמצא, שאתה לא מוגבל לדבר אחד. אתה לא, לא שאתה לא מזדהה, שאתה כן מזדהה עם שתיהם. היית קראת עוד פעם מגדר, הגדרתי לך הפוך. כן, מה אתה אומר? כל דבר, אפשר להגיד אתה לא מזדהה, אפשר להגיד אתה מזדהה עם ההפך. כל דבר בחיים אפשר משני צדדים. התבוננתי בדברים. אז שיחקתי עם הישב אל אין הבדל הזה, ואז אתה אומר יש הבדל, וזה שאתה אומר יש הבדל, זה שקר. רק גם. לא, זה שקר כי כשאתה אומר יש הבדל, כי זה, כמו שאתה אומר יש הבדל, יש גם, גם אין הבדל. נכון. המקיפים שלהם משותפים, ויש עובדה שיש דברים שכן משותפים. אז יש פה שבע שם. אז יש פה קטע, ואז אתה הולך, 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 עד הסוף בקיף הרצון, ואז אתה מבין מה שאתה מדבר. ותכלס גם כשאתה אומר יש הבדל, זה לא נכון, כי תכלס, גם יש מקיפים שהם כן משתפים, בכל זאת יש איזה סוג של... אבל מה אמרתי? אם אתה מפעיל את השכל, אז אתה נמצא על השניים. יש לך שקל ושקל, אתה גם משלם לזה ולא בזה, וגם אין הבדל. כן. אבל גם יש...